היי חברים, כאן תלאור, ברוכים הבאים לעוד סרטון של באסיקלוגי. היום אנחנו נדבר איתכם על רכיבה דרך הגלגל האחורי. בואו נתחיל. רכיבה דרך הגלגל האחורי היא חשיבה שכוללת תמיד בתוכה את הגלגל הקדמי. וזה בגלל שכל עוד אנחנו נוסעים ישר, הגלגל הקדמי תמיד נוסע לפני הגלגל האחורי. אבל אם אנחנו ניכנס לפנייה לדוגמה, הגלגל הקדמי תמיד יעשה יותר דרך מהגלגל האחורי שלנו. שימו לב שהגלגל הקדמי שלי עובר ממש בקצה הכי ימני של המסלול, בין סלע לבין קצה השביל. הגלגל האחורי שלי לעומת זאת עולה על הסלע עצמו, מאחר והוא תמיד עושה דרך קצרה יותר מהגלגל הקדמי בפנייה, כל עוד הוא לא באוויר, או נגרר בחריקה. וזה אומר שאם אנחנו ניקח קווים לדוגמה צמוד לסלע עם הגלגל הקדמי בפנייה, אנחנו יכולים להניח שהגלגל האחורי הולך לפגוש את הסלע. ובעצם החשיבה דרך הגלגל האחורי אומרת, האם דאגנו למספיק ספייס בשביל הגלגל האחורי? כשאני מתקרב עם הגלגל הקדמי צמוד מדי, האחורי תמיד עושה דרך קצרה יותר ולכן חוטף את המכשול. קודם היה דוגמת מדרכה, עכשיו דוגמת עצם בולט. שימו לב כמה מהר זה קורה. הגלגל הקדמי צמוד והאחורי בעם מיד חוטף. אז איך כן נעשה את זה? אנחנו פשוט נעשה הרחבה קלה של הפנייה ככה שהגלגל האחורי יעבור צמוד לסלע במקום שהגלגל הקדמי. שימו לב שאני לוקח קצת ימינה, רק אז מתחיל לפנות שמאלה, ככה שאני אוכל להרחיב קצת את הגלגל הקדמי והגלגל האחורי אוכל לעבור בבטחה צמוד אל המכשול. כמובן צריך להתחשב בפדלים, אבל זה סרטון אחר. זה אומר שכל הקווים שלנו וכל החשיבה שלנו במסלול תהיה תואמת את הגלגל האחורי. מה קורה כשיש לנו מקטע שבו אנחנו לא יכולים? לדוגמה, מקום באמת מאוד צר, ובו זמנית יש סלע ואי אפשר כרגע לעבור את זה רק עם הגלגל האחורי. אז אנחנו יכולים או לעשות את זה במנואל ולקבוע שרק הגלגל האחורי יעבור, או בסטופי, לקבוע שרק הגלגל הקדמי יעבור, או בבניופ, לקבוע שאף גלגל לא יעבור. אבל אנחנו עדיין צריכים להתמודד עם זה, אנחנו לא יכולים פשוט להגיד, טוב, אין ברירה, פשוט נתנגש בזה. כי אנחנו כנראה נעוף. מה יקרה אם תפנו והגלגל האחורי שלכם יתנגש? במקרה הטוב הוא פשוט יטפס על העצם ויקפץ קצת. במקרה הרע, זה יכול לגרום לזה שבגלל שאתם בתוך פנייה ואתם על הגלגל הקדמי, וזה שאתם חושבים על העומס שאתם רוצים לחלק בין שני הגלגלים, פתאום אתם רק על גלגל אחד כי הגלגל האחורי עולה לאוויר. יכול להיות כמו שאמרנו בסרטון שלפני הסרטון הזה, שאם אנחנו מפעילים יותר מדי עומס על הגלגל הקדמי, והוא כבר לא, נקרא לזה, כבר לא נוסע ישר, אנחנו לא נמצאים מעליו עם המשקל לכיוון הנסיעה, אלא בצד שלו, הוא כנראה יתקפל לנו הצידה. אז בגלל זה מאוד מאוד חשוב לדאוג ולהשאיר ספייס לגלגל האחורי. שימו לב שאני מבצע את הפנייה, בגלל שאני יודע שזה הולך לקרות, אני לא ממשיך לסובב את הכידון, אלא אני נשאר ישר, כי אני מבין שהגלגל האחורי הולך לחטוף מכה, ואם אני אנסה לסובב את הכידון בזמנית, אני אזרק כמו שתיארתי, תראו קודם. הגלגל האחורי, אפשר לעשות איתו המון משחקים. בגלל שיש לנו את הגלגל הקדמי שאפשר להישען עליו, אנחנו יכולים להזיז את הגלגל האחורי ימינה, שמאלה, בהתאם למסלול ובהתאם לצרכים שלנו, אנחנו יכולים גם להישען בברקס האחורי בשביל לגרום להחלקות קצת לתיקונים, למקרה שאנחנו לא צריכים לדייק בדיוק על הקו, אז קצת ברקס אחורי יכול לעזור לנו להחליק למקום הנכון, וזו חשיבה דרך הגלגל האחורי. פה רואים שאני מרחיב את הקו כדי להיכנס לחלק הפנימי ואז היה לי סיבוב ממש צפוף. אז מה שעשיתי היה להעביר את המשקל קדימה ולחוץ על הברקס הקדמי כדי ליצור סטופי, בו זמנית להטות את המשקל ימינה כדי לתת סיבוב, להיות מוכן לברקס קטן כדי שהאחורי יחליק עם הקו, שחררתי ברקסים, התחלתי לפדל וככה יכולתי לצאת מאוד מהר מהקו. בואו נדמיין רגע מצב שבו אנחנו לוקחים פנייה מסוג ברם, אוקיי? אם אני חושב על הגלגל האחורי, זה אומר שאני יודע שאני לא יכול לקחת את הפנייה רק עם הגלגל הקדמי על החלק הכי נמוך של הקיר, כי אם, כמו שאמרנו קודם, הגלגל הקדמי תמיד עושה קו רחב יותר מאחורי, אם הגלגל הקדמי שלי על החלק הכי נמוך של הקיר, הגלגל האחורי שלי נמצא על הפלט. ואם אנחנו נדמיין איך זה נראה, בגלל שהוא על הצד, על הפלט, זה בעצם כמו שיפוע צד. אז, אם לקדמי שלי יש אחיזה,
ולאחורי שלי אין, כי הקדמי על הקיר, אבל האחורי נמצא בשיפוע צד, הולך להיות לנו מושג שנקרא קאטי. עכשיו, קאטי זה תרגיל, וזה מאוד בעייתי לבצע את זה, אבל אם אתם לא רוצים לבצע את זה, אז זה נהיה בעייתי, כי זה יכול לגרום לכם להחלקה, ואתם תזרקו עם המשקל מאחד הצדדים, וזה עוד צורה של חשיבה על הגלגל האחורי. אנחנו תמיד רוצים להשאיר ספייס לגלגל האחורי להיכנס. אז איך הייתי עושה את זה? לא הייתי נכנס עם הגלגל הקדמי צמוד לחלק הכי נמוך, אלא קצת מעל, ככה שלאחורי יהיה דרך לעקוב אחרי הגלגל הקדמי, אבל עדיין להתאמך בפנייה, בקיר. הנה כמה ברמים שאני ואחד החניכים שלי דור הזה עושים. שימו לב, נכנס פה בדיוק עם האחורי על הקסקס, והקדמי קצת מעליו, ממש רואים שהאחורי צמוד לחלק התחתון. גם אני אותו הדבר, צמד עם האחורי לבסיס, אולי אפילו קצת סטיתי, רואים מחלקה קלה של האחורי. פה ממש אפשר לראות שהוא עשה קאטי כזה, האחורי שלו החליק פנימה, בזמן שאני עליתי יחסית גבוה. עכשיו זה גם זרק אותו קצת לקו הפנימי, זה דבר שקורה הרבה פעמים אחרי שנזרקים לקאטי, נזרקים החוצה, בכיוון הסיבוב. שימו לב למיקום של הגלגל הקדמי על הברם, שלי הרבה יותר גבוה משלו. ככה אתם יכולים לדעת שהקדמי נמצא לחלק הנמוך, אז האחורי הולך להחליק פנימה, בזמן שכשהקדמי על חלק קצת יותר גבוה, אתם יודעים שהאחורי גם יושב בתוך הקיר, ולכן יש לו אחיזה, ואנחנו לא נחליק איתו ונקבל דברים שאנחנו לא מעוניינים בהם. זהו חברים, עד כאן הסרטון להיום. אם אהבתם, נשמח שתעשו לנו לייק, תנו לנו תגובה, תגידו לנו מה אהבתם, ואיזה עוד דברים אתם רוצים לראות בערוץ שלנו. וכמובן, תעשו סאבסקרייב לערוץ כדי שלא תפסו יותר אף סרטון אף פעם, ואנחנו נתראה בסרטון הבא. יאללה, ביי.